אז מה קורה חברים? כאן יונתן, והיום אנחנו בסרטון חדש לערוץ. היום אנחנו בעוד סרטון בראול סטארס, והיום אנחנו קונים את הבראול פאס פלוס החדש. אז בשניות הקרובות אני אמור לקבל אותו, אז אני אעשה קאט לרגע שאני אקבל אותו. אוקיי חברים, קיבלתי את הבטל פאס פלוס החדש. אז עכשיו בואו נפתח את כולו ונעשה כמה משחקים. אוקיי, כך זה את הסיכה פה של האביר, ואת כל המטבעות האלו, זה את הכוכב, את הקרדיטים, את הסיכה, עוד כוכב שלא יוצא ממנו כלום, עוד 30 יהלומים וכוכב, כך עוד זה יופי, וכך לנו עוד קצת. יש פה עוד קצת קרדיטים ועוד קרדיטים. יש פה עוד קוינס, בלינג, עוד סיכה, עוד בלינג, עוד המון נקודות כוח, עוד סיכה, ועכשיו טיפה סטארט. בוא נפתח, נדיר, אוקיי. פה יצל, מדהים, 1000 קרדיטים, וואו, GG, זה המון. עוד סטארדרופ, אגדי, וואו, אמן קרדיטים, זה כל מה שאני צריך. סקין של פני ארנבת, אוקיי, סבבה, לא רע. ואחרון סופר קרדיטים, קוינס. אוקיי, עכשיו כמו שאתם רואים יש לי הרבה דברים, ובואו נקנה דברים דמויות. דבר ראשון, כמה יש לי? יש לי 8,000, אוקיי. אז את מי אנחנו רוצים? יש פה כמה דמויות שאני רוצה להם הייפר צ'ארג', רוצה לברי, אני רוצה לצ'ארלי, לג'קי ולדרייקו. אז כרגע אני רוצה לבחור לאחד מהם הייפר צ'ארג' ולמקסס. בואו נראה, של ברי נראה לי זה האחד הכי טוב, למה של צ'ארלי זה רק נותן את הכאלה הקטנים, ושל ג'קי זה בקושי עושה משהו, זה רק מעט. אבל אם צ'ארלי שנחר בגביעים, אז אנחנו ניקח את של צ'ארלי, GG. אוקיי, נשארנו עוד איזה 2,000-3,000. כמה נשארנו? 3,700, וואו, עוד המון. אוקיי, אולי נמקסס את אמבר, השמות יותר טוב על מקסס. צ'סטר יותר טוב לי, אז נמקסס לנו את צ'סטר למקס פאוור. יש לי עוד מישהו לשדרג, עוד 47, מאיזה רמה? בואו נראה, 7, בואו נראה. אני אשדרג נראה לי את בואו, למה מילא יש לנו סקין חדש שיהיה לו, אז מגיע לו רמה גבוהה. אוקיי, חוץ מזה יש לנו פה בלינג, אז בואו נקרא סקין סופרר. אוקיי, בואו נלך פה לסופרר ונבחר סקין. אוקיי, פנג, בואו נראה אם יש לי סקין טוב לפנג, למרות שאני לא אוהבת פנג. אוקיי, אין לי סקין לפנג, אבל אני לא אוהבת פנג יותר מדי, אז לא. לאז אני יודע שיש לי את אש, אני לא כזה אוהבת אש. בבל יש לי המון, בואו כבר יהיה לי את הסקין החדש. בי אני פחות אוהב. בל הסקין הזה סבבה, אוקיי, זו אופציה ראשונה. אני סבבה איתם. גריי אין לי למה, ווילו לא, פני אין למה, ליון אין לי למה, לו אני לא צריך, מגן לא צריך, לומר מעניין אבל לא צריך, מקסי חמוד אבל לא. יש פה המון סקינים נחמדים שאני פשוט לא צריך, אז בואו נעבור עליהם עד שנמצא מישהו. בואו נראה, פרלה אפלה, נראה לי שזה מה שניקח, נכון? כן, פרלה דמות שאני אוהב, אז ניקח את הסקין של פרלה אפלה. תן לי אותו, את פרלה אפלה, הסקינות מיידית כמובן. אוקיי, קנינו המון דברים, נשאר לי 33,000 פאוור-אפ, שזה יותר מדי, אני לא צריך את זה, אני יכול עם הדברים לעשות המון דברים, אבל אין לי מה לעשות עם זה. אוקיי, עכשיו בשביל להתקדם טירים, אנחנו צריכים שיהיה לנו הרבה בשביל ה-XP, יש לנו קצת המון קווסטים. אוקיי, לפני שנעשה את הקווסטים, בואו נראה אם יש לי עוד משהו לבזבז. אוקיי, לא נראה לי. אוקיי, בואו נראה איזה קווסטים יהיו לי טובים.
לעשות 60,000 זה פחות. יש פה מיני קווסטים, לנצח ב100 קרבות, וואו, איזה דברים קשים. יש לנו כל העונה לעשות אותם. זה כאילו הקווסטים המיוחדים, כן, קווסטים מיוחדים. יש פה פשוט נצח בהמון קרבות, את זה אנחנו לא, את זה אולי אנחנו, הנה פה, אוקיי, לעשות דמג'. אוקיי, לעשות דמג' ולשחק עוד פעם, אז בואו נעשה את זה בסולו, כי נעמוד על סולו, ובואו נשים את בואו. יאללה, שדרגנו אותו, השקענו בבואו, בואו נשחק עם בואו. אוקיי, בואו נחכה שייתן איתנו כל האנשים במסך טעינה חדש, שמאוד מאוד יפה לדעתי. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל במשחק הראשון. אנשים פה נראים לא כל כך טובים, אז יש לנו סיכוי לא רע לנצח. קלנסי, אוקיי, אותו אני יכול לפרק. קלנסי מתחיל בסולו, אפשר לנצח אותו רק אם יש מזל. סולו, קלנסי סולו שאין לך כלום, זה רק על מזל. ממש קשה להפסיד לקלנסי, באמת, צריכים ממש למכור. ממש קשה להפסיד לקלנסי, כי הוא לא כזה טוב מסולו שאין לו כלום. אוקיי, וואו, אנחנו נפחית את המן כדי שלא תתקרב, למה אין לנו חיים. אוקיי, יפה. עכשיו בואו נהיה כאן, קצת AFK, למקרה שמישהו ככה יבוא ויתפוצץ. ונעשה לא רק אל תבואי. לא, אל תבואי. אל תבואי. חי פצצות. אוי, זה לא עבד לי. אוי, שיט. לא. הלך עליי. לא. אוקיי, מקום 60. אני לא הכי טוב בעולם מבו, ולא נראה לי שבו זה דמות סולו. אז בואו נשחק עם דמות אחרת. בואו נראה אם יש לי קווסטים. יש לי קווסטים עם מנדי. יש לי הרבה דמות עם קווסט. יש לי רק 6. אוקיי, זה לא כזה הרבה האמת. אז זה פחות דמות שלא כזה טובות בסולו. אני אומר, קודם סקין לפרל. נשחק גם עם פרל, איפה פרל? בואו נחפש אותה. הנה. נשים לה את הסקין הזה שהוא מאוד מאוד יפה. סקין שהוא כרגע עכשיו פרל. תמיד את הסיכה מיוחדת ראשון, את זה שני. וכועס עדיף על עצוב, לא יודע, אני יותר מתחבר לסיכות האלה. שלישי. נשים את זה, ונתחיל לנו במשחק הראשון שלנו עם פרל להיום, אוקיי? מה זה הלובי הזה עם שני אנשים? אוקיי, זה קפץ. דרך אגב, חלק מהסקינים של העונה הם מאירועים דברים, נגיד של אמבר זה מאירועים, וגם של דג. הקווסטים המיוחדים זה בשביל סקין של דג, אם מגיעים לכמות מסוימת, והסקין של זה סקין שפשוט של אמבר, יש עליו פשוט תחרות. אני אראה לך מאוד מעט. אני רק ירוק פה את הספייק הזה וינצח. אז ספייק עמוד. אוקיי, מצוין, הרסנו. אבל שנינו אין לנו חיים, אבל נראה לי שיש לו אולטי. כן, יש לו אולטי, אוקיי. חייב להיזהר, אבל אני שם עליי אולטי, אני מבושל. אוקיי, לא חשוב, הוא בקושי פגע, וגם אני מת. וואו, על השנייה האחרונה הצלחנו לשרוד. עכשיו נברח מספייק. וואו, אוקיי, מקום שביעי. וואו, אנשים שרדו פה ממש הרבה, אז אני כבר יחסית גדול. אוקיי, בואו נעשה עוד משחק עם פרל. יאללה, אחלה פרל. פרל דמות טובה, אבל קשה. אוקיי. יש פה כל מיני אנשים. לא כל כך טובים, לא זה משהו מעניין. אנשים רגילים. אוקיי, יש פה דרש שאני יכול להרוג. יש לו 10,000 חיים שזה טיפה מעצבן, אבל לא נורא. זה לא כזה נורא. זה רק טיפה מעצבן, למה אני צריך לעשות לו המון מכות. הנה. אוקיי, אני מת. לא, וואו, היה כלום חיים. טוב, אני אומר, נחליף אסטרטגיה פרל טובה, אבל זה לא טוב, לא יצא לנו טוב איתה. נשאר לי בין, יש דו-קרב, כן, אוקיי, מצוין. יש לי דמות גבוהות, מייזי,
צ'רלי, מה המפה? נראה. מפה של מים, אני אשים אנג'לו. איפה אנג'לו? הנה אנג'לו. בוא נתחיל. אוקיי. אנחנו כנראה עומדים להשיג את כל הדמות במשחק ממש עוד שנייה, ויש לו סקין אדיר רצח, ועוד סקין, יש לו, וואו, שחקן OG. מה זה, יש לו סקין ממש, יש לו סקין, זה סקין אדיר, הסקין של פן זה סקין אדיר. כאילו יש וריאציה פחות נדירה, אבל זה סקין נגיד ממש נדיר. כן, אני רק חייב להרוג אותו, אז אם אפשר אתה תלך לך. אוקיי, טעות של מתחילים, יאללה, קפוץ עליי. קפוץ עליי. תקפוץ, אני אעשה לך גאדג'ט ואתה תמות. לא שווה לך. אני מילא מפרק. נו, אני מילא מפרק, זה פחדנו, באמת. נו, תקפוץ עליי, לא ירגש אף אחד. ביי. אוקיי, איך שהוא רוצה. אולי הוא עושה לי טריק, ועכשיו הוא עם הנניש וממש יפרק אותי, ואולי הוא גם לא יפרק. אוקיי, כן. אומייגאד! הוא ניסה לעשות לי טריקים והצליח. אוקיי, אני יודע, הוא יעשה אותו טריק בדיוק, אבל הוא לא יכול עליי. שאני ככה צ'רלי. אני טוב עם צ'רלי. נו, גרוש לו, באמת. וואו, איזה טעות. וואו, איזה טעות הוא עושה עכשיו. יש לי סיכוי ממש לנצח. נו, בוא כבר, פחדן. חייב לנצח אותו, מה זה? אוקיי, מה? איך לא שם לי גאדג'ט? אוקיי, אנג'לו. אוי. הלך עליו. כשאני אנג'לו הוא מפורק. יכול ללכת על המים וליתרון עצום שיש לי. אוקיי, לא חשוב, אני המפורק פה. חיים, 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 חיים! לא, יואו, אני מתנמת. לא, לא, לא. לא, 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 אל תבוא, לא, אל תבוא, אל תבוא, אל תבוא, אל תבוא. בבקשה, לא, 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 אל תעשה לי טריוויוואן. לא, הוא עושה לי טריוויוואן, באמת, איזה מעצבן הוא. טוב. יש לנו פה רצף הפסדים, וזה לא טוב. זה ממש לא טוב. זה נוראי. לא טוב, הנה אני אראה לכם את זה, הנה פה. אמבר הבירה, עוד 6 ימים זה מגיע. כאילו בזמן שהם ציינו את הסרטון, ב7 לאוגוסט. אוקיי, יאללה. בוא נביא ווין. אוקיי, קרל זה סימן שהוא בוט. אוקיי, יש לו דמות שאני ממש קל לנצח. ממש ברמה כאילו שמי אני אפילו מפסיד לו עם מייזי, אז חזבתי את עצמי. וואו, הוא גם בלבל 1 איתו, מה זה? מה זה צ'אפ? הוא יכול ללבל 1. הוא עובד פחות מ1000 ל1. אוקיי, אדגר זו הדמות הכי קלה בעולם. באמת, אני יכול להיות AFK בשביל לקפוץ עליי וזה לא זיק לי. הנה, שים דבר כזה, פק פק. לא חשוב, הוא אדגר טוב מאוד. אבל צ'רלי גם, כאילו, הוא טוב נגד אתגרים. היי אדגר, בוא תקפוץ עליי. תקפוץ. תקפוץ. אתה כאן. כמובן. יאללה, זה להתרבות. נכון, אוקיי, אין לו אינטרנט, אז זה כנראה שאני מנצח אותו, שזה אחלה. מקסימום שהוא עושה לי טרקים, מה אכפת לי? אוקיי, לא. עושה את זה משהו מרחוק. בוא נעשה את ההייפר צ'ארג', יאללה. נו, מה הוא סתום? וואו! היי, קרום, מה צריך להיות? היי! מה זה? אחד חוצוף. עשה לי טריק. עשית לי טריק, נו באמת. אוי, נו באמת. GG1 point. יאללה, תביא את הגביעים. תן בה עוד אחד. בוא נשחק. פה תביא לנו עוד ווין. בוא נראה. קולט, אוקיי. קולט סבבה. סטו ורוזה. מהרוזה האמת טיפה לא מפחד.
מהשאר אני טיפה מפחד. רוזה זה הדמות ש... מה יש לו? אני אהרוג אותו. אני אהרוג אותו. נו! תמות כבר. תמות! לא, יואו! מה זה? זה הקולט הזה, עושה לי טריקים ושטיקים, נו באמת. אינטרנט תעבוד. אוקיי, וואו, איך הוא לא עומד להחמיץ הכל? לדעתי, פגע בי רק פעם אחת. אם כבר יש חיים טוב, תפגע באולטי. יאללה, סטו. יאללה, סטו. סטו דמות. באמת, אני ראיתי את זה. אוקיי, קליל. ממש קליל. אוקיי, בוא נראה. רוזה, אני מנצח אותו 100%, כאילו אם אני לא מנצח אותו אין לי מושג מה יש לי, זה פשוט דמות שממש קל לנצח. הנה, פרקתי אותו. יאללה, עוד ווין חדש, מאלף לנו, עוד הפסד למי שלא נמצא מולי. אוקיי, יאללה, נעשה אפילו עוד אחד. וזה יהיה המשחק האחרון שלנו להיום, חברים. בקרוב גם יעלה סרטון פורטנייט על העונה החדשה והיותר מדי מטורפת של פורטנייט, שהיא גם תהיה ממש ארוכה למי שמתעניין ורוצה לדעת והוא לא יודע. ואני אשמור את זה לסרטון פורטנייט, אני לא רוצה לעשות סרטון חצי, אנחנו עושים סרטונים למשחק אחד בכל פעם. אוקיי, הלך עליו, וואו, איך הלך עליך, גם אם אני צמוד אליך, הלך עליך. יפה. לא כזה טוב. הטכניקה שלו זה דמויות ממש מקרוב. אלי, קנג'י, פנג, שזה טוב לי. יש דמויות שטובות נגד דמויות מקרוב. באמת להיות כנה ממש פחדן. לא. אתה לא תפגע בי מאולטי. אתה לא תעשה לי אפטר דמג'. חצוף. טוב אבל, מה זה? כאילו טוב כי הוא קמפר, שלא יהיה זון אני אפרק אותו. אוי, בזבזתי את הגאדג'ט. לא, עכשיו הלך עליי. עכשיו יש סיכוי שהוא נצחתי. כן, הוא נצחתי. טוב, אבל בכל זאת שחקן טרולר, לא אכפת לי אם הוא לא טרולר הוא טרולר, יאללה. פתה. אוי, לא! גאדג'ט. לא, יא מעצבן, מה אתה מחכה לי? מה אתה מחכה לי בכלל? לא, נו באמת, אני אפסיד. לא, אני לא רוצה להפסיד, נו באמת. חוץ מעצבן, לך כבר. יאללה, מה, אם אתה לא יכול לפגוע בי. מה תגידי לטכניקה החדשנית הזאת? אוקיי, לא רע. הבעיה שהוא ממש טוב. ואנחנו הפסמנו, אז פה אני גם על הסרטון. אני רק נסרנו סוף סרטון ככה. טיר. לא נראה לי נכון. וואו, כן, טיר. אוקיי. תן לי בכוכב. תן לי בסיכה. ותן לי בסיכום. אוקיי, יאללה. סיכום. היה כיף, אני נהניתי. בקרוב סרטון פורטנייט. ועד הסרטון הבא. יאללה. ביי.